אתם איתנו, משאל עם, ערוץ 26 וחצי ברק מוקו בכל יום. אנחנו שואלים את העם, לא את הפרשנים ולא את הסוקרים, מה דעתם על נושאים כאלה ואחרים, ושומעים אותם, לא מסננים, אותם, את פעימות הלב שלהם ישירות, מה דעתם, והפעם שאלה חשובה, מה העם חושב על המחלוקת בפתיחת המשק? האם אנשים תומכים בשר יולי אדלשטיין, שר הבריאות שאומר, חבר'ה, לא לפתוח. ללכת בזהירות, לאט לאט, עדיף לסגור, שלא ניכנע לסגר שלישי. או עם שר האוצר ישראל כץ שאומר לפתוח כבר את המשק, את החנויות, חבל הזמן, המשק משתגע. אתם תומכים בשר האוצר שאומר לפתוח, או בשר הבריאות שמתנגד. בואו נראה מה העם חושב, למי נותנים יותר קולות, משאל עם אמיתי, מתחילים. ואנחנו כבר עם דליה מחולון שבאה לבקר בירושלים. שלום דליה, מה שלומך? שלום וברכה עודד. מה את עושה פה בירושלים? קודם כל, כיף גדול לבוא לפה לעיר הקדושה הזאת. אני רק מגיעה לפה, האווירה פה מהממת. צודקת. מזג האוויר מעולה. נכון. בוא תסתכל סביבך, תראה המוני אנשים. משהו. המון אנשים יצאו לרחוב. ברוך השם. וברוך השם. אבל אני בעד קץ. תשמע, חודשיים בעלי החנויות ישבו בבתים, אנשים מסכנים. אין להם בכלל... פרנסה. כלום, אין להם כסף פרנסה, מסכנים. ומצד שני, בוא תסתכל פה את כולם, נהנים, מטיילים. נכון, אבל צריך לשמור. צריך לשמור, ברור. שר הבריאות הוא לא אישרה, הוא אומר, אני פוחד, שיהיו פעם יהיו הדבקות, ונגיע עוד פעם לסגר, אז לא חבל. ברור, אבל תשמע, אנשים צריכים להיות כמו בטיואן, או במקומות אחרים, ושם יודעים כן לשמור, לשמור את המרחק 2 מטר כמו שמבקשים, לשמור את המסכה ולא לזלזל עם הנושא של המסכה, של עטיית המסכה. ואם נשים לב לדברים האלה, באמת אם נהיה במרחק ונשמור אחד מהשני, אני מאמינה שיהיה אפשר לפתוח. אז הקניונים ייקח זמן עוד חודש, עוד חודשיים, טיסות ייקח עוד חודש, חודשיים, אבל את החנויות, גם לנו, תחשוב, נמאס לנו בבית, אנחנו בדיכאון. להיות בבית כמה חודשים, אני אחת שעם מצב גופני לא הכי טוב, תשמע, אני ממרץ לא יצאתי כמעט מהבית, אפשר לספור על קפה עד אחת כמה יצאתי מהבית, וזה עושה ממש דיכאון. צריך קצת את האוויר הזה בחוץ. אפשר לצאת החוצה, הוא אומר, לצאת בבית, אדם עם הלבדו, ילך עם הכלב, זה לא נורא, אבל כל המפגש ההמוני הזה יכול להיות מסוכן, לפי דעתו של שר הבריאות. תראה, יש משהו במה שהוא אומר, אי אפשר להגיד לגמרי שזה לא נכון, יש משהו במה שהוא אומר, אבל מצד שני, אני חושבת, אני נוטה יותר לכיוון של קץ. את הולכת עם ישראל קץ, שר האוצר, לפתוח את החנויות, לפתוח את המשק, להתחיל לחיות. כן, אבל בתנאי שהאנשים באמת... כמובן, הוא לא אומר בלי מסכות. שאנשים באמת יקפידו מרחק והטיית מסכה. אבל לפתוח. כן, אבל לפתוח, אני בעד לפתוח. כל אחד לישראל קץ, כאן מדליה מחולון. תודה רבה, דליה. תודה רבה, היה לי כיף לדבר איתכם. גם להתראות. יום טוב. שלום לכם, כבר הגענו, כבר דליה עזבה, הגיע ליאור. ליאור, קח מיקרופון, דבר אליי פנים אל פנים, ואל תגיד לי דברים לא נכונים. שלום עודד. דבר אליי מהלב. בסדר, ליאור? מה אתה עושה בחיים, ליאור? אני עכשיו לא עובד. בסדר. הגיע הזמן, מה עבדת בזמנו? הייתי עובד בקיבוץ תירצבי, במפעל של נקניקים. אתה בקיבוץ עם נקניקים, הקובע? לא, אני מבית שאן. אבל הקיבוץ שם זה לא בדיוק לא, תירצבי דווקא, זה קיבוץ דתי. אוקיי, יפה. תגיד לי צדיק, אתה גר בירושלים? לא, בבית שאן. אז באת לבקר? באתי טיול עם הילדים. כל הכבוד. שמע, עכשיו פותחים את החנויות. כן. יש פה שתי אסכולות. כן. אומר שר ישראל קץ, שר האוצר, לפתוח את השוק כבר מזמן, החנויות רחוב, השוק מצטמצם, הכל נחנק פה. אומר שר הבריאות, אדלשטיין, יולי אדלשטיין, חבר'ה, לא לפתוח מהר, ללכת לאט. אני לא בעד. אם תמשיכו ככה, נגיע לסקר שלישי, התחלואה תעלה. אתה הולך עם שר הבריאות או עם שר האוצר? מה שר האוצר אומר? לפתוח את החנויות. לפתוח, חבר'ה, גמר. אני הולך עם שר האוצר. כן? כן. אבל מה, אתה לא מודאג לגבי מה שאומר יולי אדלשטיין, שהתחלואה תעלה ואז נגיע לסגר שלישי? אני לא יודע, כל אחד יהיה אחראי לעצמו, ואני בינתיים ראיתי שעד עכשיו אני עצמי לא קרה לי שום דבר. זאת אומרת, אתה בעד ישראל קץ, לפתוח את החנויות, את כולם, את הקניונים, קדימה. לא ככה במכה אחת, אולי בשלבים, בהדרגות אולי. אבל כבר אומר, הרבה זמן הוא ביקש, כבר שבוע שעבר, לפתוח את חנויות הרחוב. כואב הלב לראות את החנויות ככה, את האמת, שהכל סגור. עכשיו שכבר פתוח שמח, כיף. נראה ככה, אתה רואה שגם יש אנשים. ממון. כן. אבל לא מסוכן, לא מדאיג אותך שכל אנשים נבאים פה, ולא מדאיג? אתה עם ישראל קץ, מה שנקרא.
ישראל כץ, הוא שר האוצר. שר האוצר. הוא בעד הכסף, לא בעד... לא, פשוט הוא לא בעד הבריאות, אבל הוא אומר, אני צריך לדאוג לכלכלה של ישראל. שאנשים יעבדו, שיצאו מהבית, הם נכנסו, גם האמת, אנשים מהמצב הזה נכנסו לעצבות אולי, אולי לכל מיני... זה גם מסוכן, זה גם לא בריא. שפחות יהיה להם שגרה. אז בקיצור, אתה עם ישראל כץ. טוב, מה, חוץ מזה בחיים הכל טוב? שבח הבורא. קורא גם אותך לראות. אז עוד אחד לישראל כץ, רבותיי. שניים. אתם איתנו, אנחנו עברנו עכשיו ל... יהודה. יהודה, יהודה. אתה יהודי, יהודה. יהודה זה יהודי. במקרה. במקרה. יהודה, תקשיב לי. אני מקשיב. יש פה עניין. יש עניין? חשוב. חשוב, יהודה. אני לא טוב בדברים חשובים. זה חשוב. תקשיב. השוק נפתח. אני רואה. צדק. והשר האוצר, ישראל כץ, אומר לפתוח תחנות כבר מזמן. השוק צריך חנוק, אנשים משתגעים. אומר יולי אדלשטיין, חבר'ה, לא, לאט לאט, אני דואג. תפתחו את חנויות, התחלואה תעלה, נגיע לסגר שלישי. אתה הולך עם שר הבריאות או עם שר האוצר? יש גם זה וגם זה, ויש דרך יש, ביניהם. אבל מה, 51% זה מי? האמת היא שאני רואה את העיר עכשיו, זה חזר לחיים. אני רואה שיש אנשים מאחורינו, יש אנשים מפנינו. אבל באותו עניין אני זוכר מה שקרה בסגר הראשון. וכשחזרנו לחיים, וזה היה, זה היה ממש ברכה מן השמיים לחזור, ואני גם זוכר את הסגר השני, שזה היה פחות ברכה ויותר סיוט. אני חושב שאנחנו כן צריכים לפתוח. זה האמת, אנחנו צריכים לפתוח, אנחנו צריכים חיים. מה אם התחלואה ותעלה, נגיע לסגר שלישי? אבל אנחנו צריכים לעשות את זה בדרך שאנחנו באמת יכולים לחיות בלי תחלואה גבוהה. איך, איך? עם תחלואה נמוכה. איך, איך עושים? אתה פותח ככה, תראה מה קורה. יותר אנשים בחוץ ויותר מקפידים. אני רואה יותר מדי יפים פה ברחוב. ואתה גם רואה את זה במקרה גם חלילה, אני רואה אפילו פה לפעמים. זה בעיה. אני לא רוצה לראות שפתיים של אף אחד. אוקיי. ואנחנו רואים זה פה ושם וזה. רק של אשתך. מה? רק של אשתך אתה רוצה לראות. אין לי אשתה. בינתיים. שלום לך צדיק. אז בקיצור, אתה הולך עם ישראל כץ של לפתוח. לפתוח, אבל בצורה יותר אחראי ממה שראינו בסגר הראשון. כן, אבל אתה לא בעד עדיין לשמור ולסגור, כמו הידע שאומר, חבר'ה, אנחנו, זה מוקדם מדי. לפתוח וגם לשמור, זה מה שאני אומר. אבל הוא אומר לסגור. נכון. הידע שאומר לסגור, לא לפתוח. נכון. חכות קצת. אבל אני משהו באמצע. אתה כאילו רוצה נחמד עם כולם. אני עמדה שלישית. 51% למי יותר? אחוז אחד למי? חצי אחוז למי יותר? לקץ. לקץ. אז עוד אחד לקץ! מהצדיק, מה אתה בסדר? אתה עובד? מה אתה עושה? אני סטודנט במרכז הבינתחומי, שנה ג' לממשל. בירושלים? בהרצליה. מה אתה עושה פה? ואני התחלתי היום התנדבות חדשה בעירייה. כל הכבוד. עושה לך הכל טוב. תודה רבה. שיהיה לך רק אושר. אמן. ונמשיך להיות בריאים ועשירים. שבוע טוב. אמן, תודה רבה. ואנחנו עכשיו עם, what is your name? Shoshana. Shoshana, Shoshana, Shoshana. What is your name? Alex. Alex and Shoshana, how are you? Good. You're feeling good? Good. You know some Hebrew? We can talk some Hebrew? Yeah. Little bit Hebrew. You know, we have Sar Otsar, the Minister of Finance, Israel Katz. Yeah. He's saying that we need to go outside, open all the stores, and earn some money. Mm-hmm. Yeah. And we have the Minister of Health, like Yuli Edelstein, and he's saying, be careful, please. Mm-hmm. Don't open all the stores. It's very, very dangerous to our health thing. So what are you thinking? You go with Israel Katz, or maybe you go with Yuli Edelstein? We should open the stores. Israel Katz, all the way. Yeah. All the way? We need to open, open the stores. Open the stores. Open everything. Live your life. Yes, everything is good. Yes. You don't worry. For the economy. But it's very... You see everybody's here going... But just wear your mask. No one, don't stand no close. No one's listening anyway. We need to go out... If you have a high chance of getting sick, then stay inside. Stay inside. Just take care of yourself. But everything should be open. But everyone open. Should be safe still, but we should open the stores. Yeah? Slowly, yeah. Yeah. Yeah, Ken, open the stores. Now you feel good, but you're going outside here. Yeah, see everybody. Better. Yeah, it's very good. You need life. You can't just have empty streets. You need it for the mental health. Okay. What you're living in Jerusalem? Yeah. Gilo. Gilo? Yeah. And also you, Gilo? Yeah. And what are you doing in your life? Midrasha, we're in a seminary. Also. Same thing, we're together. We're in school for the year here. We're from Canada. Yeah. Canada? From yeah. where? From, Toronto? Yeah. Montreal? Montreal, Toronto.
You see, I know you. I know you. Yeah. You want to get a husband, no? Yeah. Yeah. So let's find you're a good husband. Yeah, that's why we're here. So what you looking for, please? I'm not sure yet. I'm here for myself this year, but we'll tall, thin, big, tall, fat. Tall. Rich. It's not important. Like, I don't know. It just helps a little bit, but it's not important. It's not what I look for, though. It helps. And you a nice, good guy. A nice, good guy. And if you find it, you get married. Yes. Soon, in a few years. We'll get married. I go to school first. So you go with Israel Katz. Israel Katz. Yeah. Israel Katz. Thank you very much. Thank you. It was a pleasure to talk to you. Thank you. Thank you very much. Israel Katz. שלום לך יקירי, מה שלומך? ברוך השם. מה שמך? יבגי אשר. איזה הצדיק אתה, יאללה, מה אתה עושה פה? אני, אתה יודע, מטיילים בעולם, מטייל פה, מטייל שם. מה אתה עושה בחיים? עד לפני הקורונה הייתי עובד בסופר, בתור זן, סדרן. ועכשיו? ואחר כך בעקבות הקורונה, אתה יודע, קצת פתחנו, וכאילו היה מספיק תקציב. ותראה כמה זה כבוד גדול לשבת עם מנחה שהיה פעם של ערוץ הילדים. זה כבוד גדול. כבוד גדול בשבילי. כן. שאתה יושב איתי צדיק. אתה יודע, אנחנו עכשיו מתווכחים בינינו, כי יש מחלוקת. ידוע. הרבה הולכים עם ישראל כץ, אומרים חבר שמה חבר, תפתחו את החנויות כבר, יאללה. רוצים לצאת החוצה, לנשום אוויר. אין פרנוסה, אין פרנסה, שהחנויות יפתחו. ואומר יולי אדלשטיין, שר הבריאות, חבר'ה לאט. אני לא בעד. אנחנו נגיע לתחלואה גבוהה, נגיע לסגר שלישי ויהיה בלגן. אני מבקש מכם, אני לא בעד כל החגיגות האלה. מה, עם מי אתה הולך? עם שר הבריאות או שר האוצר? אני אגיד לך את האמת. אני הולך, גם עם שר הבריאות אני הולך, כי מצד אחד יש פה את הבריאות של העם, בריאות של עם ישראל, וכל הנושא הזה של תחלואה. כי כמו שאנחנו יודעים וידענו ושמענו מהסגר הראשון, שזה גרם נזק לא פשוט לכלכלה, וכשפתחו את זה בצורה מהירה, אתה יודע, אני הייתה תחלואה גדולה, והגענו לסגר אדוק והרמטי בעקבות ה... חגי תשרי, ומצד אחד זה טוב שעושים את השלבים בהדרגה לאט לאט, אבל מצד שני אני גם נגד, כי אני חושב שכל בן אדם ובן אדם בעולם הזה, כל אזרח ואזרח, כל בעל עסק לכל בעל עסק ממנו, בין אם זה מסעדות, בין אם זה עסקים בודדים, בין אם זה, אתה יודע מה, מסעדות גדולות, מסעדות קטנות, בין אם זה מקומות עישון למיניהם, כגון גואה, שזה מקום די ידוע, וחנויות אחרות מסביב כל המרכז העיר, ואני חושב בקוצר רוח שבאמת עם ישראל צריכים באמת, האזרחים, העסקים, באמת צריכים באמת את הפרנסה, כי כולנו עברנו את זה בתקופה מאוד מאוד לא קלה, תקופה מאוד קשה, כי וואלה, תשמע. אשר, תחתוך לי את זה, אבל מ-51%, אני צריך קצת יותר, אתה טיפה הולך יותר עם, שניהם צודקים, אין ספק, אתה טיפה יותר עם ישראל קץ או קצת יותר עם יולי אלדשטיין? רק עם ישראל קץ, רק כיבוש ישראל קץ. לפתוח. לפתוח. כן. וגם להיזהר על הדרך. בסדר, זה ברור להיזהר, מי רוצה פה להשתגע, אבל לפחות לפתוח. ברור. אז לפתוח. לפתוח. אתה מצביע לישראל קץ כרגע. כן. אני איתך, גמרנו, סגרת את הסיפור, אח שלי. יש פה עוד אחד לישראל קץ, רבותיי. בוא גם אתה, בוא, צדיק, בוא, בוא. בוא, בוא, אחרי זה, בוא דבר. הוא דיבר או לא דיבר? בוא, שב, איך קוראים לך? אושרי מזרחי. אהלן, מה העניינים? אני צריך ממך החלטה. כן. ישראל כץ אומר לפתור את החנויות, תראה, פתח את הכל, אמר, חבר'ה, חבל הזמן, צריך פרנסה, אומר יולי אדלשטיין, לא, תיזהרו, יהיה תחלואה, יהיה סגר שלישי. אני לא בעד לפתוח. נכון. אתה עם ישראל כץ או עם יולי אדלשטיין שר הבריאות? אני רוצה נגיעה. לא, לא צריך. להרגיז אותך, מה? ברוך השם, אני אני מאוד אוהב בעיקר מוזיקה, ציור וכל כלי תחבורה והכל, ואת ירושלים, ומה שהוא גם אמר, אני גם אומר את הדברים. ישראל כץ, לפתוח? כן, בעזרת השם, שתגמר רק הקורונה בעזרת השם, והכל יהיה בסדר, רק לאט לאט, כל דבר בעיתו יגיע. אז מי אתה יותר? כי זה מה שאומר יולי אדלשטיין, תפתחו, אבל לאט לאט. כן, תפתחו, כן, אני בעד זה, כן, כי מה, סבלנו מספיק. אני בפסח לא יצאתי, סבלתי מאוד, אפילו בבית כנסת לא הלכתי, הייתי בבית כמו זומבי. אבל אתה לא פחד עכשיו שאתה כולם יוצאים פה החוצה, מתנשקים, מתחבקים, נוגעים, אתה רואה, יתאפקו עכשיו. כן. אתה מפחד, אני רואה שאתה מפחד. לא, לא מפחד, כי אסור לנגיד בגלל הקורונה, אתה מבין? כן, לא בטח, אז אתה צודק. אנחנו אנשים דתיים, אתה מבין? כן, בטח. אסור שבאת ומניגו אחד בשני, אבל לא משנה, לא צריך להגיד את הדברים האלה. אבל אני בן. לא צריך את הדברים האלה, עזוב. השם ישמור אותך, מה, הכל בסדר, מה... ברוך השם, אז אתה אומר לפתוח. כן. ישראל כץ. בטח, תגיד, עודד, אני יכול לשאול שאלה? רק שתיים, לא יותר משלוש. אין בעיה, שתיים. כן.
אני מאוד אוהב זמר בשם שיר לוי, הבן שלי שיר לוי, אני מדבר עליו כל הזמן. אתה מכיר אותו. זה מעניין אותי, אני שומע הרבה שירים שלו. שאל אותו, הוא בעד לפתוח את שר האוצר, הוא הולך עם יהודי אלישטיין. כן, אני מאמין שכן, תראה. הוא הולך עם שר האוצר גם. כן, אני רוצה את ההופעה שלו בעזרת השם, אבל אין הופעות. איזה בסה. כן. מה השר אומר, לפתוח את ההופעות, או יהודי אלישטיין אומר לסגור? מה, אתה בעד לפתוח את ההופעות? כן. לפתוח. בטח, שנהנה, מה, סבלנו מספיק. אבל לא ידבקו, יהיה תחלואה גבוהה, אנחנו נחזור לקורונה, אחר כך יהיה סגר שלישי. אני מדבר כאילו בשלב הבא, בעזרת השם, לאט לאט. לא עכשיו. כן. עוד כמה שעות. כן, תראה, אני כל יום מניח תפילין, אני מתפלל, וזה. אומרים לי אשריך הצדיק, ואני גם מתפלל כמה שיותר, שיהיה לי זיווג, שאני אתחתן, שיהיה לי שילוב. תתחתן, מה אתה דואג? בעזרת השם. ברור שתתחתן. ואני גם אומר כל הזמן שתגמר הקורונה הזאת כבר. תסיר אותה מעלינו, שבעזרת השם נגור בירושלים כל החיים, נמות שם בירושלים. שחברים, מדידות. אנחנו איתך, מחזיקים לך אצבעות. אמן, בעזרת השם. ישראל כץ גם אומר פה עוד אשר שגם הוא צריך לפתור את החנות, מסכימים ישראל כץ, שר האוצר. אנחנו כרגע נחזיר את השידור, נעשה פרסומות. לא פרסומות. יש עוד אחת שרוצה. שמע, גם אני רוצה לדבר, לא נעים לי. אז תודה רבה, שכל הכבוד לך. אושרי. אושרי. אושרי מה? מזרחי. אושרי מזרחי. לא, אחרי זה נשתנה גם, בטח, נביא לך. אושרי מזרחי. חכה פה איתי, תקווה לסיים איתך. עכשיו בואי. מה שלומך? היי. כל טוב, תשאירי פה את אושרי מזרחי לתמונה זוגית. מה איתך? בסדר, תודה. שמך? עדה. עדה. ביי, תודה רבה, טוב שבאת, כל הכבוד, אתה איש יקר ואהוב. מה את אומרת, עדה? ישראל כץ אומר לפתור את החנות כבר לפני שבוע, בואו חבר'ה, תתחיל להזיז את המשק, המשק עצור, סגור. אומר יהודי אלישטיין שר הבריאות, חבר'ה, אני שר הבריאות, התחלואה תעלה, נגיע לסגר שלישי, אני לא בעד לפתוח, אתם לא נורמליים, אתם תסכנו פה את הכל וממש כועס על כולם, אולי בצדק, את הולכת עם יולי אדלשטיין שר הבריאות או עם ישראל כץ שר האוצר? אני לפי דעתי, גם האוצר וגם הבריאות צריכים להתנהל ביחד. את החנויות רחוב היה אפשר לפתוח כבר לפני שבוע. זה מה שישראל כץ אמר כל הזמן. היה צריך לפתוח לפני שבוע, אבל הישראלים שלנו... אבל הוא לא הסכים, לא הסכים. אבל מה שקורה זה שגם עכשיו שהחנויות פתוחות, לא שומרים על ההנחיות, וברגע שלא שומרים על ההנחיות, אז זה מסכן את כולם שוב. הסגר השלישי, לפי דעתי, בדרך. בדרך. היום... אז אתם יולי אדלשטיין. תראה, אנחנו מצד אחד כואבים את הפרנסה של האנשים, כואב לי מאוד שכולם סגורים וש... כואב. כן. מה אתה עושה בחיים? נסגרים. עובדת? אני לא עובדת, בעלי עצמאי. מה הוא עושה? אני עובדת איתו בעצם בקצב. יש לנו חנות בשוק מחנה יהודה. קשר. בטח. חס ושלום, בטח. אז יופי, אז תגיד לי רגע, אז את אומרת לפתוח, אני אומרת אבל לפתוח, בזהירות. אבל להיזהר. באמת לפי הכללים, כמו שאמרו, ארבע אנשים בחנות... זה בסדר גמור, אבל בתנאי שאנשים ידעו לשמור על הכללים. עכשיו צריך להצביע. כי אני לא רואה ששומרים, העיר פה נמצאת כמו ברצלונה. אני צריך להצביע עכשיו, או ישראל כץ, או יהודי אלישטיין, יש פתק אחד. את מי את מצביעה? אני לא יודעת להגיד לך, לפי דעתי... את לא יכולה להגיד לי באמצע. לא, אז אני כן באמצע. לא, אני באמצע, אני אגיד לך למה. יש או פתק ישראל כץ, או פתק יהודי אלישטיין. אין משהו אחר. תראה, ישראל כץ, ברגע שהתחלואה תעלה, לא תהיה כלכלה. אדלשטיין ברגע שהתחלואה תעלה, לא יהיה גם בריאות וגם כלכלה. אדלשטיין, אדלשטיין. ככה אם נהיה בריאים, פחות יש צ'אנס לכלכלה. חייב להיות בריאים, חייב קודם כל לשמור על הבריאות, בלי בריאות אין כלכלה. זה ראשון, זה ראשון. בדיוק, בלי בריאות אין כלכלה. מה זה לכלכלה? אוקיי, אז יולי אדלשטיין, מסכם קיבל פה כרטיס אחד, לפחות את תצביעי. למרות שאני מאוד אוהבת את ישראל כץ. גם אני אוהב אותו, מה זה קשור? הוא מדהים, הוא ממש עוזר ועושה הכל. נכון, נכון. כמה מענקים הוא שלח לך, אתה סיפרת להם? טוב, אנחנו מסכים לשאול לפרסמות, אנחנו נמשיך לשקלט את התוצאות, עוד לא סיימנו פה, כל ירושלים תצביע, בסוף נתן לכם תשואה סופית, באחוזים, כמה הצביעו לישראל כץ, שר האוצר, וכמה הצביעו ליולי אדלשטיין, שר הבריאות. כן, אבל מסר חשוב מאוד גם לתושבים, וגם לכלל עם ישראל, לשמור על ההנחיות. עדה. בלי לשמור על ההנחיות, אנחנו מגיעים לסגר שלישי. ושעדה אומרת, יודעת מה היא אומרת. פרסמות כבר חוזרים. זהו, הגענו לסוף, אנחנו פה בהמונים גדולים שיצאו החוץ היום, כל ההמון יצא כדי, כי החנויות פתוחות, שר האוצר פתח את הכל, אמר חבר'ה זהו די, חנקתם את המשק. יולי אדלשטיין לא כל כך מאושר מזה, כי הוא דואג לתחלואה, אולי בצדק, שאלנו את האנשים, אתם בעד ישראל כץ, שאישר פתיחת חנויות, או אתם עם יולי אדלשטיין שאומר חבר'ה, את, זה מסוכן, אני דואג, יהיה סקר שלישי. אלא נצביע או ליולי אדלשטיין, או להצביע לשר הבריאות יולי אדלשטיין, או להצביע לשר האוצר ישראל כץ. שאלנו הרבה את כל ירושלים כאן.
ויש תוצאות משוקללות סופיות עם תוצאה סופית, והתוצאה היא קרוב ל-80% הולכים עם שר האוצר ישראל כץ, שאומרים לפתוח חנויות, לשחרר את המשק, אנשים כבר בדיכאון, צריך להציל אותם החוצה, למרות הסיכון לסגר שלישי, חשוב לפתוח את החנויות. אז קרוב ל-80% משנשאלים, תומכים בשר האוצר ישראל כץ, ו-20%, קצת יותר מ-20%, הולכים עם יולי אדלשטיין, שר הבריאות, הרוב עם שר האוצר, הרוב בעד לפתוח את החנויות, לצאת החוצה, להתחיל לחזור לשגרה עם כל הסיכונים. זה כאן תוצאות בירושלים. מחר נהיה עם משאל עם חדש, שאלות חדשות, מקום חדש. אבל תהיו איתנו, 6:30, ערוץ 20. ביי ביי, להתראות.